ברוכים השבים ל-Hungry Birds. תמיד החשבתי את עצמי לבעלת תיאבון בריא. וכשאני אומרת בריא, אני מתכוונת כל כך בריא שכשאני לא אוכלת הגוף שלי רועד מעצמו. עד היום לא הבנתי איך זה קורה, אבל ניתן למדע לחקור זאת בהמשך. כבעלת תיאבון בריא שכזה, יש לי משיכה לפחמימות מכל סוג, בכל צורה, עם עדיפות לכאלה שלא משאירות עודפים על הגוף. אז השבוע, אבי, עילית ואני נשארנו לטייל במדינת תל אביב, והחלטנו לאכול פחמימות מהסוג הסיני. הפעם על מחוות הווק, קבלו את מסעדת ריבר. מיקום. אם חשבתם שפאפס היה בלב תל אביב, פה המסעדה ממוקמת בלב רחוב המסעדות התל אביבי, אבן גבירול 38. אני חייבת לציין שההליכה ברחוב החזירה בתחושות משירותי הצבאי, דבר שגרם לי קצת להורדת התיאבון. אבל לפחות הוא ממוקם ליד סבתא, כך שתמיד אפשר אחר כך ללכת לשרוף את הקלוריות בצחוקיה. חנייה. בשל המיקום הצמוד לצוותא, לא חסרים חניונים מסודרים באזור, ובשעות הערב הם אף גובים מחירים סבירים יחסית. הפעם החלטנו להתפנק והלכנו על חניון קלאב, אמרנו פרק צבאי, לא? צמוד לצוותא, טיפה יותר יקר, 30 שקלים ללא הגבלה, אבל יש מחיר להליכה. מה אכלתי? שם המנה היה נשמע מפוצץ ומבטיח 7 הפלאים. מנה שכוללת יטריות מוקפצות עם נתחי בקר, ברווז פריך, פיסות פרגית, בוטנים, נבטי סויה ובצל סגול. אחת הסטיות שלי היא לשלב בוטנים בכל מנה מוקפצת שקיימת. כבר אמרתי תיאבון בריא. בכל מקרה, די התאכזבתי מהמנה שלא הייתה מפציצה כמו שמה, מקסימום 2 פלאים, אבל 7 קצת מוגזם. הפעם החלטתי לחרוג ממנהגי ולפנק את עצמי בכוס למברוסקו אדום, שהיה זול בצורה יוצאת דופן, אבל מי אני שאתווכח? לקינוח, לקחתי את הקינוח האהוב עליי קרם ברולה, שלא ממש מצדיק את המחיר שלו, טעמתי יותר טובים. שירות, המלצרים היו נחמדים, רק חבל שאנחנו לא סלבס כמו אסי עזר שקפץ לשם לשבת עם אמו וחבריו. את שולחנו שירתו לא פחות מ4 מלצרים, בעוד אנחנו חיכינו למנות שלנו כמה עשרות דקות טובות, בעוד אנשים שהגיעו אחרינו כבר קיבלו את שלהם. נזק לכיס, 101 שקלים, לא כולל טיפ. הייתי מצייצת, שטרודל אסי עזר, נכנס כרגע לריבר, הוא כזה חמוד, אסי תעשה לי מקו, ואם אפשר גם תפרגן לי באיזה טוויט. טוויט זה הכי התמונה של שנת 2011. ציון סופי, 3 חזירים, וזה כי אני במצב רוח טוב בגלל אסי.